3, 4 ו... קוקסינל! איזה קטע, אתם אומרות קוקסינל? וואי, ידידה, איזה קטע זה, אתם אומרות קוקסינל ואתם הולכות למיטה. כאילו... אחמד, בואי תלבט. פני, אין לי ביצים, זה בסדר. רגע. וואי, אני חייבת להראות את זה למישהו. חיה. פני, תצטרפי אליה. פני? פני, מתה! יהודית היה שובבה. בוא'נה, בטח אחותי לא מבינה מה הולך כאן. מה שגעת? מגיע לך, קפצת עליי. זוזי, זוזי! לא, תורד, בלי. אני כאילו לא מסתכלת מה קורה כאן, אני רואה דרך המצלמה.